שלום וברכה לכולם, שבת אנחנו בעזרת השם נפגשים בתורתנו הקדושה עם שתי פרשיות תזריע מצורע. אנחנו יודעים שהתורה כותבת לנו על המצורע במותרתו ובפועל הכהן, כל העניינים האלה של טומאה וטהרה ונגע, וזה בעצם לוקח אותנו לפרשה שעברה. הרי אנחנו יודעים שזה אמור להיות מחובר. מה היה בפרשה שעברה? אנחנו יודעים בפרשה שעברה, די בסוף של פרשה שעברה, מדובר על כל המאכלות אסורות, מה טמא, מה טהור, בין בים, בין ביבשה, באוויר כמובן, אם זה העופות והציפורים, וכל הדברים הללו, שאנחנו מדברים באמת מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, מה כן אנחנו יכולים להכניס לפה ומה לא. ומכאן אנחנו צריכים להבין שזה לא סתם שהפרשיות הללו מחוברות דווקא לפרשה שעברה, שזה פרשת שמיני. למה? כביכול, אם חס וחלילה האדם אוכל מאכלות שאינם טובים, מאכלות אסורים, מכניס לפה שלו כל מיני אוכל שהקדוש ברוך הוא אסר לנו מהתורה. מכאן שאנחנו יודעים שזה דבר לא טוב, ואז מה קורה? תזריע מצורע. כלומר, האישה, כשהיא למשל או בעלה אוכלים מאכלות שאינם טובים, אינם מוגנים, שהתורה אסרה אותם, אז איזה בן יהיה להם כביכול, אפשר להגיד? מצורע. האישה כביכול מזרעת מצורע. אדם שהוא לא טוב, שאפשר להבין שהוא גם חתם מבחינה גם רוחנית, אבל גם מבחינה גשמית, אם אנחנו לוקחים את זה למקום הזה של מאכלות אסורות, אז מה נוצר בעצם מהמאכלות האסורות? אדם שהוא לא טוב, אדם שאינו מוגן, ולכן, כאשר יש כאלה שחוזרים בתשובה, רוצים לחזור בתשובה, רוצים ככה לעלות על דרך המלך, מה שנקרא, ושואלים את הרב, אני רוצה לחזור בתשובה, אבל קשה לעשות עכשיו את כל המצוות, תן לי איזה מצווה אחת ככה שאני רוצה ככה להתחיל עם היהדות שלי. אז לא שבת, לא תפילה, לא תפילין, לא משהו אחר. מה המצווה הראשונה שצריך להגיד להם? קודם כל כשרות. תשמרו על הכשרות. תשמרו על הפה שלכם ממאכלות אסורים. למה? כי הכשרות עצמה מביאה לידי אדם מידות טובות, מידות מעוגנות. וכאשר האדם רק אוכל מאכלות טובים, כל כולו כבר מתחבר לבורא יתברך. ברגע שהאדם מכניס לפה שלו אוכל כשר, אוכל טוב, אוכל שהתורה התירה, אפשר להגיד, ומכניס באמת לפה שלו רק דברים שהתורה התירה, אז זה מצוין, וזה מה שיגרום לו לעלות על דרך המלך, זה מה שייתן לו את הרוחניות הזאת. אנחנו יודעים שזה עין בעין רואים את זה, ולכן כאשר אדם אוכל רק דברים שהתורה מתירה, רק דברים שהם כשרים, וחס וחלילה לא מכניס לפה שלו שום דבר שאינו טהור, אז זה גורם לו ככה להיות יותר ירא שמיים, יותר לקיים מצוות, וכמובן לעלות על המסילה או לבית אל כלפי שמיא. ולכן המצווה הראשונה שאומרים לאדם שרוצה לחזור בתשובה, קודם כל תשמור על הכשרות. תשמור על הכשרות, ואחרי זה כבר נדבר על איזה מצוות אתה עושה, וכבר מאילך הוא כבר התחיל לעשות את המצוות. אנחנו יודעים פה שכשרות זה הבסיס, אני רוצה להגיד, ליהדות עצמה. קודם כל המאכלים הללו, בין אם זה טהורים, בין אם זה אסורים חלילה, אז מכאן זה משפיע ישירות על המידות של אדם, משפיע ישירות על המעשים של האדם. ולכן זה לא סתם שאחרי פרשת שמיני כתוב תזריע מצורע. כלומר, גם פה יש טומאה וטהרה, והכל קשור ליסוד של המאכלות האסורים. ואיך אנחנו רואים את זה? יש רמז מאוד יפה. יש רמז שאנחנו יודעים על הדגים. הדגים אנחנו יודעים שהם מאוד מאוד מחוברים גם מבחינה של היהדות, אם זה גם חודש אדר, הסתרה, כביכול השם מוסר, ואם זה מגילת אסתר, ואין ברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן עין, כאשר אדם רוצה להצליח בחיים שלו שילמד מהדגים. כמובן דגים עצמם שוחים בתוך מים, שוחים בתוך, רק במים אפשר להגיד, שוחים בים, ואין מים, ואין מים אל התורה, כמו שנאמר, הוי קור צמא לכו למים בישעיהו. ולכן זה לא סתם שדווקא הדגים, שהם עצמם גם מכוסים בקסקסת, גם בעצמם, אפשר להגיד שהם שנואים, מכסים את עצמם, ככה גם יהודי צריך להתכסות, ככה גם צריך להיות בצניעות, ואנחנו יכולים לראות את זה ברמז מאוד מאוד נפלא. כאשר התורה אומרת לנו על הדגים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת במים, אותם תאכלו. ואם אנחנו ניגש רגע לאונקלוס, מה אונקלוס אומר? אונקלוס אומר על סנפיר וקסקסת, אומר דבר מאוד יפה. מה זה סנפיר וקסקסת? סנפיר אומר שזה ציצין, וקסקסת זה קלפין. ככה אונקלוס מפרש את המילים הללו. ואם אנחנו לוקחים את זה ליהדות, סנפיר, אם הוא אומר שזה ציצין, מה זה מזכיר לנו? את המילה ציצית. ככה גם יהודי שהוא שומר על עצמו, אדם רוצה לשמור על עצמו, אדם רוצה ככה להיות יותר ירא שמיים. מצוות ציצית כמובן, ציצית שמצוות חובת כל היום על האדם שיהיה לה ציצית. בלילה זה כבר סיפור אחר, כמובן אין חובה מן הדין, אבל מי שרוצה להיעדר, אדרבה ואדרבה. יפה מאוד.
וזה הציצית שבאמת שומרת עלינו, על בני ישראל. זה הציצית, כבר מזכר יציאת מצרים, כבר משם אנחנו רואים את זה. וכמובן לא תטעו אוכל ואחרי עיניכם. ולכן גם פה זה גם קשור למאכלות אסורים. כאשר אדם לא אוכל דברים שהם אינם טובים, אז זה כבר גורם לו להיות עם מידות פחות טובות. וכמובן כל האיסורי היות וחלילה, לא ניכנס לזה עכשיו. אז זה הציצית. ומה זה קלפין? קלפין זה הקסקסת שבאמת שומרת על הדג. קסקסת. קלפין זה מאוד דומה למילה קלף. ומה זה קלף? קלף זה תפילין. קלף של התפילין, אנחנו רואים שיש פה גם ציצית וגם תפילין. היינו, עצם זה שיש לנו גם פה ציצית וגם את הקלף של תפילין שאנחנו מנחים בבוקר, אז מפה אנחנו רואים שכבר יש פה עלייה, מה שנקרא, וזה מה שמזכיר לנו באמת בצורה של הדג. דג שהוא טהור, יש לו ספיר בקסקסת, ככה גם יהודי שהוא טהור, מלא לכתוב, מי שיש לו ציצית בבגדו, תפילין בראשו ובידו, ומזוזה בפתחו, עליו נאמר שהוא באמת ככה עושה נחת רוח ליוצרו. אז רגע, מה עם המזוזה? אם דיברנו עכשיו על ציצית ודיברנו על תפילין, אז מה עם המזוזה? אלא מה גם בדג אפשר להגיד שיש רמז למזוזה. איך אנחנו רואים את זה? מה הנשימה? דרך איפה הדג נושם? דרך הזימים שלו. מה זה זימים? מלשון גם מזוזה. כלומר, גם פה מה שנותן לדג את הנשימה שלו זה הזימים. ואנחנו יכולים להשוות את זה למזוזה. כלומר, איך יהודי יכול לנשום? גם דרך המזוזה בפתחו, גם דרך הקסקסת שיש לו כביכול, שזה התפילין, שזה הקלף. כמובן גם קלף של ספר תורה אפשר להגיד, כאשר אנחנו קוראים בימי שני, חמישי ושבת, כדי שלא לעבור חס וחלילה 3 ימים בלי קריאה בתורה. וציצית, שזה הסנפירים, מה שנותן לו את החופשיות לנוע. אז בעצם זה איך האדם נע, קודם כל על ידי הציצית, וכמובן מה מכסה אותנו בתור יהודים, נותן לנו ככה יראת שמיים, נותן לנו אפשר להגיד הילה. אנחנו יודעים שהיה המון מחקרים על נושא התפילין, וכמובן שמו תחת עדשה מאוד מיוחדת. כאשר אדם שם את התפילין על ראשו או על ידו, פתאום נוצרת מסביב לאדם הילה מאוד גדולה. כמובן לא רואים את זה בעין שלנו, אבל תחת מיקרוסקופ אפשר להראות את הדברים הללו. וגם זימים של הדג, זימים שנותנים לו את הנשימה. זמן הנשימה זה בעצם המזוזה. כלומר, כאשר אדם שומר על הפה שלו, כמובן גם מבחינה, גם זה מתקשר לנו גם מבחינת מאכלות אסורות, וגם לשמור על הפה שלו מבחינת לשון הרע. חס וחלילה לא להוציא דברים שאינם מוגנים, דברים שהם לא טובים, דברים שיכולים להפיל אותו. אז כאשר אדם שומר על עצמו גם מבחינה פנימית, שזה מאכלות אסורים, לראות, ממש לעשות שער ולבחון ולהבחין מה כן להכניס לפה ומה לא, אז זה יגרום לו כך שהוא ככה יעלה למעלה כלפי שמיה, יגרום לו להיות ירא שמיים בעזרת השם. מסופר על החפץ חיים היקר שלנו, זכר צדיק קדוש לברכה, מרן רבי ישראל מירדין, ישראל מאיר מירדין, שהוא כמובן, אנחנו יודעים, חיבר אחד מהספרים החשובים שיש לנו עד היום, חפץ חיים משמירת הלשון, והוא פעם אמר לתלמידים שלו, תראו, חס וחלילה אם אני אגיד לשון הרע, אז יש עליי יותר הוכחה. אני גם עובר בגזל. איך אני עובר בגזל? הרי הוא דיבר פה על עניין של צרת, לשון הרע, זה מה שהוא מדבר על מצורע. למה? אנחנו יודעים מבחינה פנימית אמר לשון הרע, אז ככה הוא נהיה גם מצורע. אז הוא אמר, אני עובר גם בגזל אם אני אומר לשון הרע. למה? כי אני עכשיו מוכר את הספרים שלי. אני מתפרנס מהספרים שאני כתבתי, חפץ חיים משמירת הלשון. וחס וחלילה אם אני אכשל בלשון הרע, אז אני כביכול עובר על גזל, כי כביכול אני לוקח כסף מאנשים שכן רוצים ללמוד את ההלכות לשון הרע, ואני בעצמי חוטא בזה, אז אני סתם לוקח מהם כסף ואני גוזל מהם את הכסף שלהם. אז אם אני עצמי גם אספר לשון הרע וגם עצם חובת ההוכחה עליי, אז אני גם אתעסק פה בגזל, ולכן יותר יש עליי חובה מאשר עליכם. אנחנו בעזרת השם נזכה שנהיה ירא שמיים, שנגיע באמת לתכלית יראת שמיים, נעשה רצונו כרצונו בעזרת השם, שיהיה שבת שלום ובשורות טובות בעזרת השם.